שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום לקחתי את מילות השיר אופה גנגם סטייל של הראפר הקוריאני סאי ושמתי אותם בגוגל טרנסלייט. להלן התוצאה. אופה הוא סגנון גנגם. סגנון גנגם. ילדה שאיחם אמבל במהלך היום. ילדה קלאסה שיודעים איך להענות מהחופש של כוס קפה. נערת ליבו של מי נעשה חמה כאשר מגיע הלילה. ילדה עם סוג כזה של טוויסט. אני בחור. בחור שהוא חם כמוך במהלך היום. בחור שחד יריות הקפה שלו אפילו לפני שהוא מתקרר. בחור. ליבו של מי פורץ כאשר מגיע הלילה. סוג כזה של בחור. יפה. אהוב, כן אתה, היי, כן אתה, היי, יפה, אהוב, כן אתה, היי, כן אתה, היי, עכשיו בואו נלך עד הסוף. אופה הוא סגנון גנגם, סגנון גנגם, אופה הוא סגנון גנגם, סגנון גנגם, אופה הוא סגנון גנגם, היי, ליידי סקסית, אופה הוא סגנון גנגם, היי, סקסי ליידי, או, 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 או. בחורה שנראית שקטה כאשר היא משחקת משחק. בחורה שמכניסה את שערה למטה כשמגיע הזמן הנכון. ילדה שמכסה את עצמה אבל הוא יותר סקסי מבחורה שאוסרת את זה. ילדה סן אבל ככה. אני בחור. בחור שמשחק נראה רגוע אבל כשהוא מנגן. בחור שמשתגע לחלוטין כשמגיע הזמן הנכון. בחור שיש לו רעיונות ולא את השרירים בולטים. סוג כזה של בחור. יפה. אהוב, כן אתה, היי, כן אתה, היי, יפה, אהוב, כן אתה, היי, כן אתה, היי, עכשיו בואו נלך עד הסוף, אופה הוא סגנון גנגם, סגנון גנגם, היי, ליידי סקסית, אופה הוא סגנון גנגם, היי, סקסי ליידי, או, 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 או,